סיימתי עכשיו פגישת עבודה נעימה, חמה ומאוד פרודוקטיבית במסגרת ארוחת בוקר עם ידידי נשיא צרפת עמנואל מקרון. הפגישה הזאת הקיפה הרבה מאוד נושאים, איראן, עיראק, סוריה, לבנון, טורקיה, לוב ועוד כמה נושאים. ואנחנו סיכמנו לכונן דיאלוג אסטרטגי בין ישראל לצרפת כדי לאפשר לנו להמשיך לשתף פעולה אל מול אינטרסים משותפים. זה שינוי חשוב מאוד למדיניות החוץ של ישראל, וזה יכול לסייע לנו למען דברים שהם מאוד חשובים לביטחון המדינה. שיבחתי את עמנואל מקרון גם על עמידתו האיתנה נגד האנטישמיות, שבאה לידי ביטוי בין השאר גם בביקורו כאן בירושלים, וקראתי לו גם לטפל בעניינה של הרוצח של שרה חלימי, וגם לפעול להסגרתו של רוצח של יהודים שנמצא כרגע ברמאללה וצריך להסגיר אותו לצרפת. הוא הבטיח לבדוק את שני הדברים האלה.